איזו חגיגה של רתיחות. כן, אנחנו ביום השני למשחקים. כן, בהחלט כן. והשבוע במסגרת שיתוף הפעולה שלנו עם מרפי ריצ'ר, אז אנחנו משחקים איתכם במשחק כוכב נרתח, וכל יום השבוע יהיו באולפן שני קומקומים. שניים, לא אחד, שניים. אני אחזק אותך כמו באולפן מצלצלים. שימו לב, אנחנו בשידור, יש לנו שני קומקומים. אתה תהיה הפרשן שלי, הפרשן לענייני מרפי ריצ'ר. אין בעיה, קדימה. תודה רבה. ובכן, שני סוגי נוזלים. היום קוקה קולה שאלה מן התחרות של אתמול, אתמול ניצח קוקה קולה. הקוקה קולה ניצחה, ועל כן היא עלתה לשלב הבא, שזה היום. נכון, תודה ערן. ואליהם מצטרפים נקטר מנגו בקומקום השני. אנחנו נבדוק היום איזה נוזל ירתח קודם. את שני הקומקומים אנחנו נדליק עוד שנייה בו זמנית. הקומקום שירתח ראשון, הדלקת אותם כבר? הם כבר דולקים, יופי. יפה, מי יגיע ראשון לנקודת רתיחה? האם המנגו? האם הקולה? הנה, הנה, אני רואה את הקוקה קולה כבר מבעבעת. הנקטר עדיין לא מתחיל בכלל. קיינר, הקולה חמה מאתמול. לא, היא לא חמה. מה שנותר לכם, תכף אתם אחרי שנראה מי רתח קודם. המנגו, זה הפרועות, זה לא רותח, זה רות של הגז. לא, לא, אבל המנגו בכלל לא מגיב. נראה שהמנגו לא במשחק, שרון. כרגע המנגו הוא לא במשחק, הוא לא מורפס. אולי הוא גורר פציעה מההרתחה הקודמת שלו. אני רק רוצה להזכיר לכל המאזינים שגם אתמול הקולה פיגרה אחרי הפפסי, ואז נתנה גז וניצחה. יכול להיות שזה מה שיקרה היום למנגו. אוקיי, אתה רואה בינתיים את הקולה מבעבעת, מה קורה עם המנגו? האם הוא... כרגע דיברתי עם המאמן של המנגו, הוא לא מתכוון לבצע חילוף לנקטר הפרסקים, אלא להישאר עם המנגו. זה מה שקורה כאן, שרון, על קר הדשא. כן, אני הייתי מתרחק במקום אותה מהקום. אם אתה לא רוצה להיראות כמו ההוא מאוקראינה, כדאי שתמשוך את הפנים מהקומקומים. יושצ'נקו, יושינקו. יושצ'נקו, הנה. טוב, אנחנו מחכים. בינתיים, תשמעו, מי שיקפוץ קודם, מי שירתח קודם, יזכה ב-51 נקודות, זה לפי החוקים של דני, אבל אתם, המחלים בית, אני להמשיך ולעודד את הקומקום שאתם רוצים שירצח ולדעות שאתם אוהבים את זה, אתם לא יודעת עליהם. שימו לב, שלחו אס-אמס לשפה אחת למען הקוקה-קולה, או אס-אמס לשפה שתיים למען נקטר המנגו, למספר 050-80-80-102. תמשיכו לעודד את הנוזל שאתם רוצים שירתח קודם, לא תצטערו אחר כך ותגידו, אבל למה? אני אוהב את המנגו, ולמה הוא יצא מהתחרות? נכון, המאזין ה-102, שישלח אס-אמס, לא חשוב באיזה נוזל. טוסטר לחיצה גריל, ענק, מתנת מרפי ריצ'רדס, יצירה טכנולוגית. עדיין אף אחד לא קפץ, נכון? על משטח הדשא... עושה רושם שהנקטר, הנה הנקטר מנגו מתחיל, תראה, מי המרק פה, מי המרק? זה נראה כמו אמבה מורתחת כרגע. נכון, תמשיכו לעודד את הנוזל שלכם. מנגו! מנגו! קוקה קולה! מנגו! קוקה קולה! מנגו! קוקה קולה! הקולה נראה שהקולה... רגע, רגע. אז הנה זה עומד עומד לרתוח, ואנחנו שואלים האם המשקה שרתח מהר יותר יעלה לשלב הבא, האם זה יהיה הקוקה קולה, האם זה יהיה נקטר מנגו. כן, מעניין לראות שרון שהמנגו מתחיל לתת לתפוס תאוצה. הוא נהיה קצפי קצת כבר למעלה. בינתיים עד שזה יקפוץ, אני רוצה לספר לך, ערן, על חוק מרפי מספר 42. רגע, תן לי למצוא עץ, כן, דבר אליי. עד כאן. תמיד כשתבוא לגבי מוצר חשדנית אחד, אשתך מוצא עוד שניים. אם אני מסכים. מה? אני חפש את זה, יש לך. יש לך חשדים? לא. אם אתה רווק וחי לבד, עוד דבר. רגע, רגע. הנה, הנה, המנגו עוקף, המנגו עוקף. תראה, אמרתי לך זה יקרה. המנגו הולך לרגע. וואו, תתרחק, תתרחק משם. תתרחק, תתרחק. יו, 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 יו. תתרחקו משם. הנה, זה גורש, זה קוצף, זה גורש, המנגו קופש. אל תתקרב, דן, לא, דן, לא. דן, לך, לך, דן, לך מזה. תסגור את זה, אל תסגור, בוא נחכה זה יתפוצץ. הנה, שומעים את זה. לא, לא, לא. זה המנגו רתח. והמנגו ניצח! אני הודעתי את המנגו. גם אני. אבל רבותיי, זה לא התוצאה הסופית, כמובן, השקלול של התוצאות שלכם מהבית, זה מה שיקבע מי יעלה לשלב הבא. שוב, המאזין המאה...